חיכיתי לדבר הזה כל כך הרבה חודשים, כל כך הרבה שנים, ואנחנו באנו כולנו, אני, בן ובן, מתרגשים מהמטוס, יורדים מהמטוס עם כל הציוד סנובורד. מה עושים עכשיו? גם הסנובורד? היה מדהים. אתה פשוט עומד שם ואתה נדהם מהדבר הזה, זה כמו פארק שעשועים לסנובורד. גלשנו מהבוקר עד כל היום, למדנו הרבה דברים, שפרנו שם, היה מגניב. גלשנו, אתם יודעים, בעיקר על בוקסים, ריינבויים, סי ריילינג, סי בוקסים, פלט דאון, פינקים. היה שם בוקס פשוט כל כך ארוכה וכל כך כיפית, ממשיכה ככה, לא נגמרת. ועשה שם בקסייד ארוך, נשים את כמו שצריך. יש שם הכל. And all things, this ain't a mic suit, the ill shit we bring. It's like that, this, hit, we don't miss. BK to the bricks on this Tommy T shit. We got the lines, rhymes, beats and all things. This ain't a mic suit, the ill shit we bring. It's like that, this, hit, we don't miss. ואוי, אז הקטע הזה שאתה מטפס. עכשיו, אתה אומר, מה זה לטפס? אתה רואה, אנשים עושים אוף-פיס, אתה אומר, פאק, יאללה, אני רוצה לטפס. אתה מתחיל לטפס, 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 ואתה חושב שאתה מגיע לפסגה, אתה מגיע לפסגה, ויש עוד איזה 8 פסגות שאתה צריך להגיע אליהם, ואתה מת בדרך איזה 80 פעם. ואז אתה רואה גם את בן שוחט, כבר למעלה עושה 2 סיבובים, בזמן שאתה עוד בראשון. הולכים לעשות קצת אוף-פיס לפנים. אין יותר מדי איפה לגלוש שם, כי זה קטן, מגניב, קטן, טוב, יפה, יש כמה ימים טובים, כמה אופפיסטים נחמדים, קצת שלג נחמד, זהו.